4. שלום, אני בת. אני. אני. או אנוכי. אנוכי. אני בת. אנוכי בת. אני אישה. אנוכי נקבה. מה אנוכי? אישה אנוכי. שלום. אני בת. ואתה אברהם. את בת. ואני אברהם. אתה איש. אתה זכר. אנוכי נקבה. אתה זכר. מה אתה? איש אתה. מה את? אישה אנוכי. את אישה. אני אישה. אתה חמור. לא, כי איש אנוכי. הוא חמור. לא, כי איש אנוכי. את פרה. לא, כי אישה אני. היא פרה. לא, כי אישה אנוכי. מה אנחנו? אנשים אנחנו. הוא איש, אני אישה, אנחנו אנשים. אנחנו גמלים. לא, כי אנשים אנחנו. מה אתה? איש או נער אתה? מה את? אישה או נערה את? מה אתם? אנשים אתם. מה אתן? נשים אתן. מה אתה? איש קטון אני. מה את? אישה קטנה אנוכי. מה אתם? אנשים קטנים אנחנו. מה אתן? נשים קטנות אנחנו. הוא איש. הוא איש. היא אישה. היא אישה. הם אנשים. הם אנשים. הנה נשים. הנה נשים. מה הוא? איש קטון הוא. מה הם? אנשים קטנים הם. מה היא? אישה קטנה היא. מה הנה? נשים קטנות הנה. היא אישה קטנה. אני אישה גדולה. את פרה. אתה חמור. אני גדול. אתה קטון. אני גדול. את קטנה. אני גדול. אתם קטנים. אני גדול. אתן קטנות. אני גדול. אתם גדולים מאוד. מה אתם? אנחנו? אנחנו אנשים גדולים מאוד. ואתה קטון.
שלום. שלום. שלום.